איתי, ארגון חגבי הסלע, זה ארגון קדוש, יש לו הרבה מבצעים, אבל עכשיו הוא נגע בעיקר, ביסוד של עם ישראל. קדושים תהיו, כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. הקדוש ברוך הוא אומר לנו להיות קדושים. אומר רש"י, מה זה קדושים? פרושים מן העריות. אנחנו צריכים להיות פרושים, כאילו זה לא בצד שלנו בכלל, אנחנו בצד השני. יש צד אחד שהוא נקרא צד שלילי, ואנחנו נמצאים בצד השני שהוא חייב להיות חיובי. וכנגד העריות, בצד השני שני צידי המתרס. עם ישראל זה עם קדוש. מי מעם ישראל לא מדבר אליו ברית מילה? ברית מילה הרי זה דבר שאצל היהודי הכי רחוק, יהודים שהגיעו מרוסיה אחרי 80 שנה שהם אף פעם לא שמרו שבת, לא שמרו שום מצווה, אבל מה? הם יודעים שהם צריכים לעשות ברית מילה. באו לארץ ישראל לקיים את המצווה הזאת. אז אנחנו נמצאים פה היום בארץ ישראל, וברוך השם כולם עושים ברית מילה בשמחה. הרמב"ן כותב שאפילו עם ישראל ישכח את כל התורה, שני מצוות לא ישכחו. ברית מילה, שזה הקדושה של עם ישראל והיסוד, וכן לא ישכחו את יום הכיפורים. עכשיו אנחנו נמצאים בימי חודש אלול. חודש הזה הוא חודש של קדושה, ולמה? אם נשים לב, יש לנו 40 יום מראש חודש אלול ועד מוצאי יום הכיפורים. זה 40 יום שלמים שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, סלחתי כדבריך. כמה שעות יש לנו בכל ההליך הזה? יש לנו 40 כפול 24 שעות ביממה, אז זה יוצא 10 כפול 24, 240. 240 כפול 4 זה 960. עוד מה יש לנו ביהדות שזה 960? זה 40 סאה של המקווה. מקווה טהרה, יש בו 40 סאה. כל סאה יש בה 24 לוגים. יוצא ש-960 לוג יש לנו מראש חודש אלול עד יום הכיפורים. זאת אומרת, זו יחידה אחת של טהרה. המבצע הזה הוא לא סתם עכשיו נוצר בימי הטהרה, בימי חודש אלול. זה מבצע שעם ישראל צריך להתקדש. אנשים שואלים למה, למה יש שריפות, ולמה יש כאלה מגפות ומחלות, ומה לא. העיקרון הוא זה היסוד. ברגע שהיסוד מסודר והיסוד הוא קדוש, הכללי של עם ישראל, אז ודאי ששום דבר לא יכול לפגוע בעם ישראל. אבל גם היסוד הפרטי של כל אדם. כל אדם צריך לקחת על עצמו קדושה. וכולנו צריכים את החיזוק הזה. מי לא, אפילו אדם שיושב בתוך בית המדרש חייב קדושה. אז זה להוסיף בתורה. יש ספרים שמחזקים את קדושה, לקרוא הזוהר הקדוש, קוראים אור החיים הקדוש, לומדים תורה, לומדים בשמחה, מתפללים בכוונה. יש לנו הרבה גם סגולות של קדושה, שזה טהרת המקווה וקדושת העיניים, ובפרט מי שיכול לקבל על עצמו שבימים האלו התנזר מכל הטכנולוגיות הפסולות, ויש לכל, והשם הרחם, פעם העולם היה רועש על חס וחלילה, על טלוויזיה, איזה מכשיר, ועוד הטלוויזיה שלפני 40 שנה הייתה קצת יותר נקייה, לא היה בצבעים אפילו, וכל גדולי ישראל, אפילו מהמזרח, אנשים הכי רחוקים, נגדו וצעקו חמאס. היום הדבר הזה, פסל מסכה שהגיע לכיסים של בני האדם, כל בן אדם יכול להוציא, השם מרחם, נמצא בתוך הכיס, ויכול לעשות מה שכל העולה על רוחו, ודברים אפילו שלא עלו על רוחו ועל ליבו, והוא נופל בהם. לכן אנחנו בואו נתנזר מהדברים האלו, בואו נתקדש יותר, לכבוד הקדוש ברוך הוא. וקבלה בדבר הזה היא שווה יותר מאלף קבלות אחרות של כוונה, או שהוא יחשוב לעשות איזה מצווה. קבלה של הקדושה. אדם שהוא יהיה מושלם בקדושה, יהיה מושלם בטהרה, הקדוש ברוך הוא ישלים עליו לטובה. כי כל קבלה של קדושה וכל דבר קטן שאדם מתקדש בו, קיבל, יכול להיות לראות בניסיון. זה אפילו יותר ממצוות צדקה, הוא יראה שנהיה לו יותר טוב בחיים, בכל הבחינות ובכל התחומים. לכן אנא, בואו נתקדש בזה, נשמור על הצניעות, צניעות בבית, צניעות אנשים, צניעות נשים צדקניות מגלו ישראל. בואו נעלה את קרן הצניעות, קרן הקדושה, ואם אנחנו הדתיים והחרדים, השומרי המצוות, נתקדש, אז בטוח שאלה שנמצאים בערי השדה ואלה שהם יותר רחוקים, הם גם רוצים להתקדש. ואני שלי עם זה ניסיון, אני מגיע למקומות הכי רחוקים, בונה מקווה, ומספיק שהתחלנו לבנות, המתנגדים הכי גדולים שצעקו חמאס, בסוף הם משתמשים במקווה ואומרים שינינו את החיים, שינינו את הבית, אז בואו נתקדש, אדם שיתקדש פה, מקדשים אותו למעלה, ומקדשים את כל הסביבה שלו, את כל עם ישראל. קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. אמן כן יהי רצון, נזכה כולנו. יחיד ומיוחד
זעקת בני ישראל עולה לפניך. מפני נוצר